התמחות בפיתוח למידה והדרכה דיגיטליים במסגרת התואר הראשון לחינוך וחברה. זו התמחות שמכשירה מפתחי למידה והדרכה דיגיטליים שיכולים להשתלב גם בחינוך וגם בתעשייה. בתואר הסטודנטים מקבלים כלים מגוונים, כלים להבנת ההתנהגות האנושית, אנחנו מתעסקים בחברה, כלים פרקטיים של מיומנויות עבודה עם בני נוער, עם ילדים, כלים להנגשה ולהכלה של האנשים השונים והמגוונים שהם עובדים איתם, וכלים תיאורטיים. זה לפתח פתרונות בסביבו שמאפשרים ללמד וללמוד בצורה יותר אפקטיבית.